אני שמח מאוד על ההזדמנות לברך את ידיד נפשי הגאון המצוין רבי רפאל זר שליטה, שהוא איש חי, רב פעלים, מרביץ תורה בישראל, חריף ובקי, גדול בתורה, גדול במעשים, אשריו ואשרי חלקו, זכה להחזיר גם הרבה בתשובה, והוא עצמו, כפי שאמרתי, תמיד חכם גדול. שמעתי שיש לו יום הולדת, אני מתכבד בזה לברך אותו, בעזרת השם, שימשיך מחיל אל חיל, מעלה מעלה, יצליח בכל דרכיו, בבריאות טובה, שלווה ושמחה, אריכות ימים ושנים, ונחת מכל יוצא חלציו, אמן כן יהיה רצון.